got many letters from children from all over the country. And you can see one of the letters. The children are very worried about the Prime Minister sent wishes for help, and it's very exciting. אני רוצה לאחל לראש הממשלה שיהיה בריא ושידברו עליו בטלוויזיה לטובה על הדרך שהוא נהג בה ושלא יספידו אותו, הוא עדיין בחיים. הגענו שי לאריאל שרון שיחלים ואנחנו מקווים שהוא יצא מזה. המדינה זקוקה לו ואנחנו חייבים אותו.